איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חן ריחן המטר בונים בית. ברוכים הבאים לחלק 2 של שלבי הבנייה בין בנייה מתקדמת לבנייה רגילה. מה זה אומר? מה ההבדלים? נלך לבית היום בשלב ריצוף, נבין מה זה אומר, מה עשו שם, מה חשוב, טיפים, כרגיל, תהנו. ואם עדיין לא נרשמתם בערוץ ואתם בונים או משפצים, מאוד מאוד כדאי לכם להירשם. כאן, ממש כאן בפעמון, ולקבל את החיוויים לסרטונים היומיים שלנו. זהו, ניפגש גם עם הבונה, עם בעלת הבית, שהפתיע אותנו ועשה לנו הפתעה. אחלה אנשים, כיף של קהילה. תהנו, מתחילים. Feeling in my bones, I can feel it in my veins. Hands in the sky, I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough to make something right and make up for what I've lost. I was down but things are looking up. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it. איפה אתה זה? התגעגענו אליך. פרק ב' חברים. תן לי להחליף חולצה רגע. מה שלומכם אנשים? איך אתם? אנחנו בפרק ב' בנייה מתקדמת, דיברנו על שלבי הבנייה בבנייה מתקדמת, ראינו בית בשלב תשתיות, ודיברנו על זה הלכנו הרבה, נסענו שעות. פקקים, עניינים. שיגעון. והגענו לפה. הגענו לפה. אז בהמשך למה שדיברנו, אנחנו בפרק ב' ששם ראינו את התשתיות, פרק א', ויישומים של מערכת הבנייה. אנחנו כבר פה מתחילים לראות בית שהוא שלב אחד מתקדם. אנחנו פה עם חימום תת רצפתי בכל הבית. שעושים חימום על מים. שעושים חימום תת רצפתי, אז אנחנו בעצם עושים את הביצוע של מילוי הסומסום בפעמיים. נכון. אוקיי? ממלאים 10 סנטימטר סומסום, פעם ראשונה. נכנסים עם התשתיות של מערכת החימום התת רצפתית. אחרי שמסיימים אותה, בודקים מערכות לחץ, בודקים שהכל בסדר. תכף אנחנו נראה שם, זה האזור של המרכזייה, אנחנו תכף נגיע לראות את זה בהמשך. ואז בעצם ממלאים את הסומסום שכבה שנייה. שזה אותו דבר כמו בנייה קונבנציונלית. אותו דבר. בדיוק. בדיוק. לפחות מומלט, לפחות 20 סנטימטר גובה? אם יש חימום תת רצפתי? אני היום לא עושה פחות, גם עם מן, גם עם זה. חבר'ה, תשקיעו קצת במילוי, זה לא עולה כל כך הרבה כסף. זה משמעותי מאוד, היום כל הבתים מפוצצים מערכות. אבל מה שקובע זה הממד, אז שים לב. לא, ברור, ואז מראש להרים את הממד, אם הוא לא, במקרה שלנו במרתף, אבל גם אם הוא לא במרתף, בתים היום מפוצצים במערכות, בתשתיות, חשמל חכם, שואב אבק, חימום תת רצפתי, מיליון פיצ'רים שאנחנו רוצים לעשות בתשתיות של הרצפה, לפעמים חלק מהצינורות אין מנוס, עוברים אחד מעל השני, ואנחנו מפסידים גובה. 15 סנטימטר לא תמיד מספיק. נכון. עוד 5 סנטימטר מילוי על כל שטח הבית. נותן לנו ביטחון מטורף. ביטחון, באמת אני אומר שקט, גם לתקלות אם יש, גם אם פתאום צריך להשחיל עוד איזשהו צינור, זה מספיק מקום, וזה לא משמעותי בעלויות. 900 שקל, 1,000 שקל. 1,000 שקל, 2,000 שקל, זה לא משנה, בסוף אנחנו אחרי זה... חברים, רגע, תראו מה אני מקבל. יאללה, אני כל היום שותה קפה, זה כמו ארומה פה, זה לא לחיים אח שלי. אז אמרנו 10 סנטימטר למטה, 10 למעלה. 10 סנטימטר למעלה, 10 סנטימטר למטה. ואז אנחנו בעצם מתחילים את קו הריצוף. החצים של הריצוף, תחילת הריצוף. יש פה קרטון מגן ריצוף? כן. יש לו משמעות מאוד מאוד גדולה, גם בעניינים אדריכליים. במקרה הזה גם התייחסנו, גם לויטרינות פה, יש פרופילי מינימל עם נקזים סמויים. אז אנחנו בעצם... מה זה נקזים סמויים למי שלא מכיר? נקזים סמויים זה בעצם בוויטרינות רגילות, מה שאתם תראו שיש ירידה מהבפנים החוצה, יש ירידה של 2.8, 3 סנטימטר. וזה בעניינים, וגם פה עושים איתום, אבל... פה החוץ והפנים הם בגובה שווה. אין לנו ירידה ואין מגרד במפלסים. זה אומר
תעלות ניקוז של הפרופילי אלומיניום, הם נכנסים מתחת והם מנוקזים מתחת לריצוף, לתוך איזשהו בור חלחול או לתוך איזשהו נתף שיכול לחלחל ולנקז אותו. חלק מהבתים אנחנו בעצם היום עושים גם ריצוף צף, נכון. מי שמכיר, וזה נותן גם כן איזשהו מענה לחלחול מתחת לרצפה, ואיפה שלא עושים ריצוף צף, אנחנו צריכים לדאוג לנקז את התעלות עם הצינורות ניקוז, לתוך איזשהו בור חלחול או משהו כזה. אבל פה סיימנו את התשתיות שם בבית הזה, והתחלנו ריצוף, שזה עד עכשיו רגיל לחלוטין, כמו בנייה רגילה. רגיל לחלוטין, השלבי ריצוף, אין פה משהו מעבר מטר על מטר. לזה, פה זה 1.20 מטר על 1.20 מטר. 1.20 על 1.20 מטר, אוקיי. חשוב לעבוד עם ספייסרים איכותיים, יש לנו ספייסרים שהם ספייסרים מתכווננים. נכון. שהם כבר לא הספייסרים, נמצא לכם לא פה. הספייסרים של פעם. נכון. זה בעצם ספייסר כזה עם משולש שנכנס קראתי להם באחד הסרטונים, חברים, זה נמצא בערוץ, אז... ופשוט הרבה יותר איכותי, בעיקר בעריכים גדולים. העריכים הגדולים, ככל שיהיו איכותיים וטובים, לא יעזור, הדיוק שלהם במישוריות הוא מוגבל, ותמיד יש, אני מקצין, אבל תמיד יש איזשהו בטן כזאת, והספייסרים האלה יודעים לעשות את העבודה. בעבר תמיד היינו נתקלים במקומות של איזשהו הבדל גבהים בעריכים. עם הספייסרים האלה בעצם אנחנו עושים את העבודה, בהחלט, והם כבר מסודרים. מבחינת החיפויים, שני הבתים זהים, נכון? חיפויים בחוץ? כן. כן, איטונג ואיטונג, אין משהו מיוחד. אנחנו נראה פה סרטון עוד איזה שבועיים, שלושה. יש פה חיפויים במקלחות של 1.20 מטר על 3 מטר. סלבים. חיפויים מדוקקים, כן. משהו ברמה גבוהה, שגם אותם צריך לדעת איך לעשות ומה לעשות. נכון. הסחבק יהיה פה. אז סיימנו ריצוף, עד כאן זה... עד כאן זה... בריצוף? לא, בכלל, בשלב הזה, כרגע. הנה, אז אנחנו כרגע מוכנים, בעצם המערכת של הקירות מוכנים. אוקיי. המערכת של הקירות מוכנה, כל הקירות פה, כל המעטפת כבר סגורה, עם גבס כפול, מכל הצדדים. כמובן, דיברנו בעבר, חיבורים של גבס, לא לחבר בקווים ישרים. למניעת סדקים וכאלה. למניעת סדקים. אתם יכולים לראות את כל המערכת של הגבס פה שהיא בעצם מוכנה. למה חייב גבס? לא חייב, זה לא חייב, אבל למה צריך גבס כפול? בעיקר לתעודה. בעיקר לדבר הזה, גבס אחד קרומי. הוא פחות מסיבי. גבס כפול, אתה יכול להראות את זה מפה. גבס כפול, 2 לוחות גבס, הוא בעצם נותן מענה בעיקר מבחינת תחושה. גם מבחינה אקוסטית כמובן שזה יותר טוב. אתם רואים חדרים רטובים, אז יש פה גם כן לוחות של דנסלס בתחילת האיתום שלהם על החיבורים, ועל זה יבוא איזשהו... האיתום, אגב, איך הוא בשונה מחדר רטוב רגיל? משמעותית שונה. פה אנחנו כבר בשלב מתקדם, אבל אנחנו נעשה שמה, כן. כן, אבל זה ממש נפרד, אנחנו לא נדבר על זה עכשיו, זה יהיה סרטון נפרד. חשוב. לגמרי. אז אוקיי, לאן אתה ממשיך עכשיו? כרגע אנחנו גומרים את הריצוף, אנחנו ממש לפני שלב של התחלת תקרות הגבס, ובשלב הבא אנחנו בעצם מתמשקים עם הנושא של חיפוי חדרים רטובים. אוקיי, יש פה גם ספי שי, שגם פה יש פרט טיפה שונה מבנייה רגילה. פרט שונה, ספי שי. נדבר על זה בסרטון שהוא נפרד. גם כן, הוא לא אמור להיות פרט שונה, אבל בדרך כלל בבנייה לא מפרידים בין הספים, פה הספים הם מופרדים, יש את הסף הפנימי, יש ניתוק ביניהם, יש את הסף החיצוני, הניתוק הזה הוא גם מצוין מבחינה טרמית, גם מצוין מבחינת האיתום, שאר המערכות פה אתם רואים הן כבר מוכנות בעצם כן, זה יהיו, זה משקופים עיוורים, מגיע בכל מיני וריאציות בבנייה המתקדמת, פה אתם רואים פתח גדול לדלת, פה תהיה דלת סקריניו, זה דלת שבעצם מתלבשת על כל הפתח הזה. דלת הזזה, בעצם אתם רואים פתח גדול, אבל בסוף... בדיוק, זה חצי. בדיוק. זה חצי, זה דלת כיס. נכון. אפשר לראות פה את ההכנה של המרכזיית מים. של מי המערכת פה? שלום. תרמוטק? תרמוטק. מעולה.
אז משלנו. כן, מה שנקרא משלנו, לגמרי. אחלה חברה. יפה. גם פה, אתם רואים מקלחת שהיא בתחילת, הקירות שלה בתחילת העבודה של האיתום. יש עוד השלמה. אתם יכולים לראות שמה את החלק מהבידוד, שהוא כמובן לא סגור, לא גמור, אבל אתם יכולים לראות איך הוא מוטמע בתוך הקירות. במקרה הזה זה קירות פנים, אז זה בידוד, בשתי שכבות של בידוד. בקירות חוץ אמרנו שאנחנו עושים שלוש שכבות. אז אם אתה מסכם לי מה המשמעות האמיתית בשינוי של שלבי הבנייה בין... הנה, הופה. הנה בעלת הבית מהקהילה שלנו הנפלאה. מה קורה? אין עליכם, אין. אין עלייך. אין. איזה בית, איזה כיף. הופה. תומר, שהקהילה לא תחשוב שתיאמנו איתה שהיא תבוא, אחי, אני לא ידעתי שהיא באה. לגמרי. זה הפתעה. לגמרי. אז דיברנו על שלבי בנייה. כן, לגמרי. אז איך אתה מסכם לי את זה במשפט? מה ההבדל המהותי בין בנייה רגילה למתקדמת בשלבים? השלבים שלנו הם הרבה יותר קצרים. ההמתנה בין שלב לשלב, בין הבנייה הקונבנציונלית לבנייה המתקדמת, הבנייה המתקדמת היא הרבה יותר מהירה. אנחנו לא צריכים להמתין בין שלבים, במיוחד לא בין לקרות ביניים, יציקות ודברים כאלה. מה שבבנייה המתקדמת, בבנייה הקונבנציונלית חייבים. בגדול, יש הרבה יותר עבודה פה באופן מקביל, אין שום בעיה לעבוד באופן מקביל, מה שבבנייה הקונבנציונלית קצת קשה, יותר קשה. ואני לא מדבר על פסולת ועניינים, שזה גם... פסולת ועניינים, אז גם פה יש פסולת, אבל הרבה פחות, כל הסיגמנטים הם סיגמנטים שאפשר גם לעבוד איתם, גם הלוחות גבס שחותכים אותם, שומרים אותם בצד להשלמות ולכל מיני דברים כאלה, כמעט ואין פה זריקה של חומר של פחתים. אוקיי? כל הפחתים, גם איטונג, גם לוחות חוץ, גם דנסלס, אז אם נשאר לי מהלוחות, אז שים לב, אז אני חותך אותם ומשתמש איתם לגליפים. ואם נשאר לי לוחות, אז יש סיגמנטים קטנים של לוחות גבס, שאפשר לעשות איתם את השכבה הראשונה, ואין עם זה שום בעיה. הדברים האלה הם בעצם מאפשרים לנו גם לעבוד יותר מהר, גם לעבוד יותר יעיל, וגם שיהיה לנו מעט מאוד לכלוך ופסולת, בתהליך הבנייה. זדיק, ריגשת, לגמרי. את נכנסת עכשיו לבית? כן. מתי? הרגע, אין אלבונים בית. אין אלבונים בית, תקשיבו, אין על זאביק. האחד והיחיד, באחמד. כבר הביא לנו קפה, פינק אותנו. אחמד כבר קיבל רעיון... איך את, מבסוטה? אלחמדולillah. כיף? ממש. שמיים וארץ. לגמרי. בין מייטק לבנייה קונבנציונלית. כן. מדהים. יפה, אחלה בית. אחלה בונים בית, אומר. תודה, בכיף, באהבה. נהנית מכל רגע, בזכותו. אם לא, זה היה הרבה יותר קשה. אמרתי לו, כשיש כימיה ויש כיף... בלעדיו? אז הכל טוב. הכל טוב. חברים, נתראה בסרטון הבא. נתראה בסרטון הבא. ביי.